אנחנו בנחל סדום, בקטעים היפים, תנועה דו סטרית, ואנחנו נותנים בהשוואי ויהיה. יהה! עשינו אותו בלילה, עשינו מצפון לדרום, היום מדרום לצפון. יצאנו יום ראשון, היום יום שישי. הוא רוצה לראות סיפור הצד. הוא רוצה סיפור הצד, ככה. הנה הג'ימני. אבל צלם עם הדגל, שהוא דגל. טל, בוא פה. רגע. טל, בוא מפה. טל, קח משמאלה, שמאלה, טל, שמאלה. טל, תלה שמאלה. טל, אחורה ושמאלה, תחתוך, תחיתוך. טל, וידאו. לא, פה! אחורה, אחורה, תגיד לו. יורו רקסטון עולה את העלייה. ניצב, ניצב. לא, תגיד שחכה, לא, שחכה. שחכה, לא, חכה. רגע, חכה, אני בווידאו, אני לא יכול. דוני, לא, לא, דוני, עלי. לא, חכה. אני לא יכול. לאט, לאט, תראה, סע. יאללה, תיישב. לא, אתה לא יכול, תיישב. אתה לא יכול, אתה צריך לעלות על הדופן שלי. לא, אתה לא יכול, אחורה. דוני, לדחוף אותו. הוא לא יכול, הוא תקוע. אתה מדבר שטויות. הוא באוויר, אתה הולך. דחוף אותו אחורה, אחורה. דחוף אותו אחורה. עצור, דחפו אותך אחורה. דחוף אותו, דוני! דחוף אותו אחורה. ככה, ויש דחוף אותו, כן. אתה מחמם אותו לא נכון. אתה בווידאו. דחוף אותו אחורה. תחוף אותו אחורה! שני אחורים אתה אוכל טוב, פשוט אתה נמוך מדי. אחורה, תחוף אותו אחורה! יאללה, שרון! עצור, עצור, הגה ימינה! שמאלה, הגה שמאלה, אתה לא יכול לשבור את ההגה. שנייה, שנייה!